הצעה האנושות. הצהרת האנושות הינה אמנה בינלאומית של תושבי כדור הארץ אשר באה להגדיר את מהותם. ההצהרה מגדירה עקרונות חיים והתפתחות של בני האדם אשר מהווים ציוויליזציה אנושית אחידה של יצורים בעלי תבונה. האנושות. האנושות היא קבוצה אחידה של יצורים בעלי תבונה אשר הסתמכו על תנאי חייהם וניסיונם של דורות קודמים והגיעו לרמת התפתחות מספיק גבוהה בשביל לבצע מעבר לשלב חדש באבולוציה, ואשר מכריזים על זכותם לבנות באופן עצמאי את עתידו של המין האנושי. מטרות האנושות הן התפתחות עצמית, יצירה ופיתוח שטחים של כדור הארץ וכן של כוכבי לכת אחרים, תוך שיתוף פעולה עם ציוויליזציות אחרות. האנושות מאחדת בני חירות, אשר רק בהיותם חופשיים יכולים ליצור, לבנות ולפתח באופן היעיל ביותר בשביל הציוויליזציה. הגבול של האנושות עובר על פני הרדיוס החיצוני של אטמוספרת כדור הארץ. בכדי שניתן יהיה לזהות את האנושות בין כל הציוויליזציות האחרות, היא יצרה לעצמה סמל, דגל והמנון. לאנושות ישנה דת אחידה אשר מכירה באל אחד בורא עולם, ואשר כוללת בתוכה את כל הדתות הקיימות. לאנושות יש מחויבות כלפי כל אדם ואדם. מדור לדור היא יוצרת תנאי חיים ההולכים ומשתפרים. לאנושות יש מחויבות כלפי הצאצאים. בעזרת מאמציה, היא יוצרת תנאי חיים טובים יותר למען הדורות הבאים. הדורות העתידיים של האנושות מחויבים כלפי הדורות הקודמים. הם מוכרחים להגיע להישגים טכנולוגיים גבוהים מספיק בכדי לשלוט בזמן ולהיות מסוגלים לשחזר מידע אישי הודות חייו של כל אדם אשר אי פעם חי על כדור הארץ. על הדורות העתידיים למצוא דרך לשמר את המוח ואת הדעת של כל אדם ואדם גם לאחר המוות של הגוף הגשמי. חובתם בפני הדורות הקודמים לממש עיקרון אשר עובר מן העבר אל העתיד. עיקרון זה אומר, אנו יצרנו את הציוויליזציה הזאת בשבילכם, עכשיו עליכם ליצור חיים לאחר המוות בשבילנו. האדם, על פי סעיף מספר 9 של ההצהרה זו, לכל אדם אשר אי פעם חי על כדור הארץ ישנה זכות עיקרית, הזכות להמשיך לחיות גם לאחר המוות של הגוף הגשמי. לפיכך, על כל אדם באשר הוא להיות מודע לעובדה כי החיים שלו על כדור הארץ הם בעלי תכלית, נמצאים תחת מעקב תמידי וימשיכו גם לאחר מותו. כמו כן, על כל אדם לדעת כי לחיים שלו יינתן שיפוט הוגן על ידי הדורות העתידיים. זכויות האדם הן לחיות, להביא צאצאים ולפעול למען האינטרסים של המין האנושי על כדור הארץ. לנוע באופן חופשי על שטחו של כל כדור הארץ. לקבל גישה בלתי מוגבלת ולהשתמש בכל המידע אשר היה קיים בעבר, קיים בהווה ואשר יהיה קיים בעתיד על כדור הארץ. להשתמש בכל המשאבים הטבעיים הנמצאים על פני כדור הארץ, בתוכו ומתחת למים. להשתמש בכל ההישגים המדעיים והטכנולוגיים, בכל התגליות והמחקרים אשר קיימים על כדור הארץ. לקבל גישה ולהשתמש באנרגיה המיוצרת על ידי האנושות. לכל אדם יש מחויבות כלפי משפחתו, כלפי האנושות וכלפי הדורות הבאים, צאצאיו. המבנה. לאנושות ישנו מבנה מוגדר, אדם, משפחה, המין האנושי. כל הממסדים אשר היו קיימים לפני קבלת ההצהרה הינם מנגנוני דיכוי אישיותו של האדם המחלקים את האנושות לפי שטחי מחייה ועל פי כן מוכרזים כמבוטלים. גבולותיהן של כל המדינות הינם נוגדים את האינטרסים של האנושות ועל פי כן מבוטלים. לאנושות ישנו גוף ממשלתי אחד הנקרא ממשלת עולם, אשר תפקידיו לפעול למען האינטרסים של כל תושבי כדור הארץ ושל כל אדם בנפרד, ללא חלוקה לקבוצות אתניות או חלוקה אחרת כלשהי. לנהל את כל תחומי החיים של האנושות. לפעול לפי מדיניות כלכלית וחברתית מתואמת וכלל עולמית. לייצג את המין האנושי ביחסי גומלין עם ציוויליזציות אחרות. מעמד האנושות ומדיניות חוץ. בקבלת הצהרה זו, ממשיכה האנושות להתפתח לפי עיקרון של מודעות עצמית ועל בסיס זה מקבלת מעמד של ציוויליזציה נבונה אשר מעניק לה זכויות וחובות.
בתור ציוויליזציה, האנושות מקבלת זכות לפתח יחסי גומלין עם ציוויליזציות נבונות אחרות. בתור ציוויליזציה, האנושות מקבלת זכות להיכנס לאיגודים ועמותות עם ציוויליזציות זהות על בסיס שוויון זכויות. בקבלת מעמד ציוויליזציה נבונה, מקבלת האנושות זכות לעצמאות מוחלטת ומכריזה על ריבונות גבולותיה, סעיף מספר 4, אשר מרגע קבלת ההצהרה מוגדרים כאזור המחיה והאינטרסים של האנושות, ואין באפשרות שום גורם חוץ לחצות גבולות אלה ללא הסכמה ותיאום עם הגורמים הרלוונטיים של האנושות. בקביעת מדיניות החוץ שלה מצהירה ציוויליזציית האנושות כי כל פעולותיה הינן ידידותיות ויצירתיות, וכי אין לה שום כוונות עוינות. לאנושות אין שום מטרות, תוכניות או כוונות הקשורות לכיבוש שטחים או אזורים בתוך מערכת השמש או מחוץ לה. בעתיד תוכל האנושות לחקור ולפתח שטחים ואזורים אלה על בסיס הסכמים עם איגודים של ציוויליזציות נבונות אחרות. ציוויליזציית האנושות מגדירה את מטרתה לכל הזמנים. לחקור ולפתח את החלל וכן עולמות אחרים אשר יצר בורא עולם. סרט זה הוכן על ידי הארגון הבינלאומי גורל העולם.